ערוץ הפודקאסטים מאזינים השקעות מופעל לרווחת הציבור הרחב לטובת העשרת ידע בתחום ההשקעות באפיקים השונים. יוזמת ומפעילת הערוץ הינה חברת פיננסים ניהול הון פרטי בע"מ, העוסקת בייעוץ השקעות. מנחה הפודקאסטים הינו דוקטור איתי גלילי, מנכ"ל החברה. קובי, שלום. שלום וברכה. תודה רבה שאתה מפנה את הזמן שלך הבוקר לטובת סקירה שנתית של האירועים שעברנו בשנה רבת ההפוכות הזאת. היום יום המסחר האחרון, ונרצה לדון בכל האירועים שהיו עד כמה שנספיק במהלך השנה. אז קודם כל, אני אשמח אם תוכל לסכם את השנה מבחינת ביצועי המדדים שהיו לנו השנה. איך הבורסה מסיימת את השנה? אוקיי, אז באמת הייתה, כמו שאמרת, שנה מאוד מיוחדת ורבת ההפוכות. התחלנו בעליות קלות בחודש וחצי הראשונים, אחרי זה הקורונה, ומאז איזושהי התאוששות. אם מסכמים, נתחיל מדד תל אביב 35, מדד הדגל שלנו, אז הוא ירד מתחילת השנה עד השפל באמצע מרץ ביותר מ-30%, ומאז הוא עלה ב-30%, אבל עלייה מלמטה ומעלה זה לא אותו דבר. אז בסיכום שנתי הוא ירד בסדר גודל של 11%. מדד תל אביב 90, שהוא מדד של החברות הטיפה יותר קטנות, עלה ב-20% כמעט, שזה די דומה למדדים של מה שאנחנו קוראים הכלכלה המסורתית בארצות הברית. נדבר אחר כך על הנאסדק, אבל מדדים מסורתיים בארצות הברית כמו דאו ג'ונס ו-S&P עלו סדר גודל של כמו תל אביב 90 אצלנו. המדד של החברות היותר קטנות, מה שאנחנו קוראים צמיחה, עלה ב-30%. זאת אומרת, ככל שהחברות יותר קטנות, אז המניות עלו יותר. זה מבחינת גודל. התמונה יותר מעניינת זה מבחינת ענפים. נתחיל מהחיובי, מי ששגשג השנה זה חברות הטכנולוגיה, בעיקר כל אלה שעובדות בעבודה מרחוק, מסחר מקוון, אנרגיה חילופית, כל אלה. אז מדדי טק-קילית וטכנולוגיה שמשקפים אותם עלו בכ-38% השנה, שזה די דומה לנאסדק. ואם מסתכלים בחמש שנים האחרונות, אז מדד הטכנולוגיה עלה פי 3, שזה יותר מכל המדדים האחרים. זה המדדים שעלו, אבל השנה היו הרבה יותר מדדים שירדו. נתחיל לפי גודל עומק הירידה, אז חברות הנפט והגז ירדו ב-45% בערך, בגלל ירידה דרמטית במחירי הגז, בגלל ירידה בביקושים לנפט בתעשייה ובעולם כולו. מדד הבנקים ירד ביותר מ-20% בגלל הפסדי האשראי וצמצומי האשראי. ומדד נדלן, בייחוד מדד נדלן מניב, שזה אותן חברות שנפגעו בגלל סגירת הקניונים, הנחות בדמי סחירות, כי הציבור עבר למסחר מקוון, ירד ב-30% בערך. זה לגבי המדדים מבחינת שווי שוק והענפים. השנה גם הוצאתם כמה, השקתם כמה מדדים חדשים. נכון. אולי נדבר על זה כמה דקות לטובת אלה שלא מכירים. אוקיי, אז השלישייה הראשונה מתקשרת למשפט הקודם. השקנו בפברואר 3 מדדי נדלן חדשים. היה לנו את, יש את ענף מה שנקרא נדלן ובנייה, ובפברואר השקנו 3 מדדים. מדד חברות בנייה, שזה חברות שמתמחות ממש בבנייה יזמית או קבלנות בעצמם, ושני מדדי נדלן מניב. זאת אומרת, זה אותם חברות שמתעסקות בהשכרה, בבנייה להשכרה, ונהנות מדמי שכירות שוטפים. אז הפרדנו את זה לנדלן מניב בישראל ולנדלן מניב בחול, כאשר חברות הנדלן מניב זה השכרה למגורים, למשרדים, לתעשייה, לכל השימושים האחרים. ההפרדה נעשתה כי הסיכון והתנודתיות בשלושת סוגי החברות האלה הוא שונה לגמרי. זה לגבי שלושה מדדי בנייה. שני מדדים נוספים שהולכים עם הטרנד של האחריות האגידית, או מה שנקרא ESG, או הכלכלה הנקייה והאקלים. אז בנובמבר השקנו את מדד קלינטק, שכולל 12 חברות קלינטק שעוסקות א' בבנייה ותפעול של חוות סולריות ומתקנים סולריים, והן חברות, שזה יותר מעניין, שעוסקות בטכנולוגיות חדשות בתחום הזה של קלינטק, בייחוד אגירת אנרגיה. אז המדד הושק בנובמבר, כולל 12 חברות בשווי 35 מיליארד שקל. לאחרונה השקנו עוד מדד בתחום הזה,
שזה מה שאנחנו קוראים מדד תל אביב 125 אקלים נקי. זאת אומרת, לקחנו ארגון סביבה שמנקה לנו חברות שהן מה שנקרא פוסיליות או מזהמות, והוציא אותה מתוך המדד הזה של תל אביב 125, אנחנו קוראים לו מדד תל אביב 125 נקי. וחידוש מהשבוע האחרון, זה הודענו על השקה בתחילת שנה הבאה של מדד קנאביס. זה נושא שהוא באופנה בשנים האחרונות, בינתיים זה מדד קטן מאוד מבחינת שווי החברות, אבל לפחות הוא יאפשר לקרנות נאמנות ולמשקיעים לעקוב אחרי התחום הפופולרי הזה. כמה חברות פחות או יותר יש במדד? 7. שזה אמרתי, זה מדד מאוד קטן, לא מאפשר להשקעת תעודות סל עדיין. לא, לא מאפשר גם להשקעת תעודות סל עליו, כי הוא מאוד קטן. אבל קרנות נאמנות הוא כן מאפשר. כאילו, לא קרנות מחכות, אלא קרנות רגילות. סליחה, 9 חברות, לא 7. אם הזכרת רק את המדד הקודם, דיברת על מדד תל אביב 125 של נקי. נקי. איך אתם קובעים מה זה נקי ומה לא? אז אמרתי, אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה לבד, לקחנו ארגון סביבתי, מה שנקרא, זה נקרא פורום כסף נקי של עמותת חיים וסביבה, והם קובעים לנו מי החברות המזהמות. אנחנו, אין לנו את הכישורים והידע לבדוק את התמחות לקבוע מי זה, אז אנחנו נעזרים בהם. אוקיי, עכשיו בוא נדבר קצת על ההתעוררות הדי משמעותית שהייתה השנה בבורסה בתחום של הנפקת מניות. כן, זה די מדהים. למרות השנה הגרועה, נקרא לזה, והאי-ודאות, אז שוק הראשוני בבורסה פה פשוט פרח וסגשג. אז נתחיל מהסך הכל. סך הכל גויסו יותר מ-16 מיליארד שקל בשוק המניות. לשם השוואה, בשנה שעברה היה 13 מיליארד, ב-2019 היה 13 מיליארד. עכשיו נעבור לגולת הכותרת, שזה המנפיקות החדשות. היו לנו השנה 27 חברות שעשו הנפקה ראשונית חדשה, שהם גייסו יותר מ-4.5 מיליארד שקל, וזה המספר הכי גבוה מאז שנת 2007. מה שאפיין את החברות האלה זה מגוון תחומים ומגוון גדלים. מבין ה-27 חברות, 10 חברות מצטרפות למדד 90. זאת אומרת שזה חברות מעל לסדר גודל של מיליארד שקל. החברות הן מתחומים שונים, אבל מה שבלט השנה בייחוד זה חברות ההייטק. מבין ה-27 חברות, 19 חברות היו חברות הייטק, בתחומי הביומד, בתחומי הביוטכנולוגיה והטכנולוגיה עצמה, כולל הקלינטק שהזכרנו קודם, ומתוכם 5 שותפויות מו"פ, שנפרט יותר מאוחר מה זה בדיוק שותפויות מו"פ. מאפיין מיוחד של ההנפקות הראשוניות השנה היה שימוש מה שאנחנו קוראים בהצעה לא אחידה, או באנגלית book building. עד לפני שנה כל ההנפקות נעשו בשיטה המסורתית, שעושים מכרז, מי שרוצה לקנות מזמין, וכולם מקבלים חלק יחסי לעומת מה שהם הזמינו. באמצע שנה שעברה, ב-2019, התחילו להשתמש בארץ, בעצם הבורסה הייתה הראשונה שבהנפקה הראשונה שלה עשתה את זה, בשיטה של לא אחידה. זאת אומרת, החברה מתקשרת מראש עם משקיעים, מה שנקרא מוסדיים ומורשים, כאילו משקיעים שיש להם הרבה כסף, שהם ייתנו איזשהו גב כלכלי ועומק לקניית החברה. היא מתקשרת איתם מראש לקניית המניות בהנפקה הראשונה. בחלק מהחברות מלווים את זה גם בהנפקה לציבור, כדי לתת לציבור הרחב גם הזדמנות להשתתף בחגיגה הזאת של ההנפקות החדשות. חוץ מ-27 חברות שעשו הנפקה ראשונית, היו לנו גם 3 חברות שעשו רישום כפול, זאת אומרת חברות שנסחרו עד אז רק בארצות הברית, ובאו ונרשמו גם בתל אביב. למי שנזכיר רק שרישום כפול לא גורר שום נטל, נקרא לזה רגולטורי על החברות, הן פשוט שולחות לנו העתק מכל הדיווחים שהם שולחים באנגלית לחוץ לארץ, הם שולחים גם אלינו. חוץ מה-30 חברות האלה, עוד 5 חברות בעצם הכניסו פעילות לחברות שלד או מעטפת שנסחרו כאן, וגם כאן זה בתחומים אופנתיים, קנאביס, טכנולוגיה ופוטק. כל נושא של טכנולוגיות מזון, שנהיה גם כן מאוד בכותרות השנה. מה מסביר את כל ההתעוררות הזה? זה רק העלייה של מניות הטכנולוגיה בחול? או... תראה,
תראה, א', נסדק... או שזה שיטת המכרז שמשנה את זה? א', שיטת המכרז מאוד עזרה, ב', נסדק קצת נסגר לחברות בינוניות בגודל הזה. המשבר שהיה פה גם זה. וזה הבשלה של פעילות שאנחנו עושים הרבה שנים, שנדבר אחר כך, בשביל לעודד חברות הייטק לבוא ולהנפיק פה. אני רוצה עוד שני נתונים להשלים את מה שקרה בשוק המניות. אז המחזור בשוק המניות היה 1.9 מיליארד שקל, שזה יותר מ-40% מאשר שנה שעברה. ועוד נתון זה הנושא של פעילות בעלי עניין. אנחנו הרבה שנים עוקבים אחרי פעילות של בעלי עניין שמוכרים מניות. שנים קודמות זה היה בגלל רפורמת המדדים, לפני זה היה בגלל חוק ריכוזיות. השנה היה פעילות מעניינת שחלק מהחברות בעלי עניין קנו בגלל ירידות השערים, אז הם קנו מניות בערך ב-1.8 מיליארד, ולעומת זה באחרות קנו מניות, סליחה, מכרו מניות ב-4.8 מיליארד. זאת אומרת, נטו בעצם ירידה, מחירה של 3 מיליארד, וזה גרם לעוד תופעה חיובית שמגדיל את שיעור החזקות הציבור בבורסה. זאת אומרת, כמה הציבור הרחב מחזיק מסך המניות ל-64%. זה לגבי שוק המניות. נדבר קצת על החוב. כן, אז... אולי נדבר גם על שוק האגרות חוב, גם הממשלתי וגם הקונצרני. נכון, צריך כמובן להפריד את זה. נתחיל שוב גם כאן, נקשר למה שאמרנו קודם על שוק המניות, מחזורי המסחר באגרות חוב היו יותר מ-4 מיליארד שקל, שזה יותר מ-20% מהמחזור בשנה שעברה. מבחינת שערים, באגרות חוב קונצרניות, היה כמובן לחץ, בעיקר בגלל פדיונות בקרנות נאמנות בתחילת השנה, ורובם ירדו בשיעורים די קלים, ובאגרות חוב הממשלתיות דווקא היו עליות בזכות הריבית הנמוכה. נסגור רגע את הקטע של אגרות חוב ממשלתיות. א', הגיוס הממשלתי היה גבוה מאוד. הממשלה הייתה צריכה הרבה כסף בשביל לממן את הגירעון ואת הפעילות ואת כל הזרמה של הכספים לעזרה לחברות ולציבור במשבר הקורונה. אז היא גייסה 130 מיליארד שקל לעומת 70, כמעט כפול משנה שעברה. ועוד מה שנתן רוח חיובית, זה מהלך שפורסם שנה לפני זה, שאגרות החוב הממשלתיות צורפו למדד הממשלתי העולמי הכי גדול בעולם, וזה גרם למשקיעי חוץ לקנות אגרות חוב ממשלתיות ב-20 מיליארד שקל השנה. זה אחת הסיבות היפות למה שקרה לאגרות חוב ממשלתיות. באגרות חוב חברות, אז היה תהליך מעניין מאוד. גם כאן צריך לחלק אותו לסקטורים. סך הכל גויסו 53 מיליארד שקל בהנפקות של אגרות חוב. אבל הסקטור הריאלי, זאת אומרת חברות בנייה, תעשייה וכו', הגדילו מאוד את הגיוס שלהם, ומה שקרה, הבנקים צמצמו את האשראי בגלל הלחץ שלהם, והפחד מהפסדי אשראי. הבנקים מאוד צמצמו את האשראי, ושוק ההון הציבורי בעצם נתן את הפתרון. כל החברות שהיה להם תשקיפי מדף פתוחים, יכלו בקלות לגייס כסף, והגיוס של הסקטור הריאלי באמת גדל, ודי מדהים שיותר מ-60% מזה, מהסקטור הריאלי זה היה חברות נדלן שגייסו. לעומת זה, הסקטור הפיננסי שהזכרנו קודם, בגלל הלחץ שם וצמצום האשראי, גייס שליש ממה שהוא גייס בשנה שעברה, היא רק 11 מיליארד שקל. זה לגבי שוק האג"ח. אגרות חוב הקונצרניות. כן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו חוזרים רגע לאירועים בתחום של הטכנולוגיה. נכון. נדבר על למעשה אני חושב שזה משהו צעד מאוד מאוד משמעותי שאתם עובדים עליו שנים וכנראה מתחיל לשאת פירות, בתקווה שזה משהו שישאר בשנים הקרובות מהלך מאוד משמעותי. אז בוא נדבר על כל המהלכים שהבורסה עשתה בתחום קליטה וליווי של חברות טכנולוגיה. אוקיי, אז באמת יש המון שנים טענה, ואנחנו בין אלה שטוענים את זה, למרות שזה לא לטובתנו, שהסטארט-אפ ניישן לא בא לידי ביטוי בבורסה. אז שנים אנחנו כבר עושים כל מיני פעילויות, רק נזכיר, כללי הרישום לחברות הייטק חדשות הם הרבה יותר נמוכים מאשר לחברות רגילות. יש את פרויקט האנליזה שרץ כבר מ-2016, שאנחנו ורשות החדשנות מימנו אנליזה לחברות הייטק,
כדי שהציבור, בייחוד ציבור המשקיעים, המוסדים, יבינו מה החברות האלה עושות וישקיעו בהם. פיתחנו המון מדדי טכנולוגיה, הטק אליט, גלובל בלוטק, טכנולוגיה, ביומט וכולי. והשנה, או בעצם התחיל שנה שעברה, עברו עוד שני תהליכים. תהליך ראשון זה נושא השותפויות מו"פ. קיים מושג של שותפויות שנסחרות בבורסה, שהמשקיעים בהם נהנים מהטבות מס, שעד לפני שנה זה היה רק לשותפויות שמשקיעות בחיפושי נפט וגז. והיה איזשהו חוסר במכשיר שמאפשר לציבור להשתתף גם בתחום ההייטק. אז באמצע 2019 זה אושר, השנה זה הבשיל וחמש שותפויות הנפיקו. שותפויות מו"פ מאפשרות לציבור להשקיע במיזמי מחקר ופיתוח גם לא סחירים. זאת אומרת, השותפות באה, היא, יש כללים ברורים במה מותר לה להשקיע, היא צריכה לקבל אישור של המדען לכל מיני דברים, אסור לה להיות מרוכזת בפרויקט אחד בהתחלה וכו' וכו', אבל זה מאפשר לציבור להשתתף בהשקעה בסל של חברות או מיזמים בתחומי הטכנולוגיה. כמובן, מכיוון שזה סל, זה קצת מקטין את הסיכון בהשקעה. אז כמו שאמרנו, באו השנה חמש שותפויות מו"פ בתחומי הפודטק, בתחומי הבריאות, בתחומי הטכנולוגיה, ואנחנו רואים בדרך, בצנרת, שיש עוד שותפויות שהולכות לבוא. אז זה תחום ש... אולי אני רק אחדד את זה למשקיעים ששומעים על הדבר הזה פעם ראשונה. הטרמינולוגיה שמוכרת זה למעשה קרנות הון סיכון. מדובר פה על... זה קרן גידור או הון סיכון? זה קרן, זאת קרן שמאפשרת למשקיעים להשתתף, לשלם דמי הצלחה, תמורת הצלחה ודמי ניהול, ומנהלים שהולכים ועושים את העבודה של השקעה בחברות הזנק צעירות לפי תחומים. כן, אבל תמורת זה מקבלים תוות מס. כן. אז זה נושא שכמו שאמרנו התחיל ב-2019. הנושא החדש יותר... זה הנושא של הטייס-אפ, שהשקנו ברבעון האחרון, ולפני שבועיים הודענו על החברות הראשונות שמצטרפות אליו. טייס-אפ בעצם מאפשר לחברות פרטיות, לא לכל החברות, אלא לחברות הייטק פרטיות בעיקר, לריטים, שזה קרנות נדלן, קרנות אשראי, לקבל מהבורסה שירותים, להיסחר בבורסה, אבל בלי להיות חשופים, בלי להיות... בלי להזדקק לכל הרגולציה של כל פרסומי הדוחות והחברות, והן לא הופכות לחברות ציבוריות. זאת אומרת, זה מאפשר למה שנקרא משקיעים מסווגים, שזה בעצם משקיעים מוסדיים פלוס משקיעים שיש להם הון עצמי מעל, או חברות מעל 50 מיליון שקל, להשקיע בחברות פרטיות שהן לא ציבוריות. ואפשר להנפיק בזה מניות, אג"ח להמרה, אופציות, להעביר, בעבר קראנו לזה רצף מוסדיים, והיה אפשר להנפיק בזה רק אגרות חוב. כעת מתגנו את זה מחדש בשם טייס-אפ, ואפשר להנפיק את כל סוגי ניירות הערך. ובאמת, אחרי עבודת חריש די קשה שעשו פה החבר'ה של המחירות, אז לפני שבוע הכרזנו על שתי חברות ראשונות שמצטרפות. חברה ראשונה, חברה שנקראת ויב, חברת טכנולוגיית בנייה, זאת אומרת חברה שבאמצעות טכנולוגיה מאוד מתקדמת, בונה בנייה טרומית, חברה בבעלות ישראלית אבל שיושבת בארצות הברית, שהודיעה שהיא מצטרפת לזה ומתכננת לגייס 50 מיליון דולר. והקבוצה השנייה זה קרן מקבוצת גרופ 11, זה קרן הון סיכון שמתמחה בחברות פינטק, זאת אומרת חברות של טכנולוגיה פיננסית. מי שמנהל אותה אגב, הקטע הפיקנטי, זה בחור בשם דובי פרנסיס, הישראלים מכירים אותו מתוכנית הקרישים, שהוא מבקש לגייס 100 מיליון דולר עבור השקעות פינטק בישראל. ואנחנו מקווים שבעקבותם יבואו עוד חברות והעסק הזה יפרח ויסגשג. אתה חושב שהחברות שיופיעו במהלך הזמן יש להם אינטרס לחברות להיות ציבוריות בכלל או להישאר על הפלטפורמה? קשה לדעת. יכול להיות שהם בשלב מסוים אחרי שהם יגדלו, אז הם יעברו להיות ציבורית. אתה יודע, הרבה דברים מתחילים אצלנו, נקרא לזה בקטן אולי, ועוברים לגדול בהקשר אחר. סתם נזכיר, הבוקר היה טקס פתיחת מסחר, למשל, לחברת קמדה, שהטיפיקה בבורסה לפני 15 שנה כחברה קטנה ב-100 מיליון שקל, ובשלב מאוחר יותר עברה לנסדק, גייסה בנסדק,
ונסחרת היום במיליארד שקל כמעט. זאת אומרת, הרבה דברים אנחנו מתחילים פה בקטן, ומצפים שזה יגדל באיזשהו פלטפורמה אחרת, או שחברה פרטית תעבור לציבורית, או שחברה שנסחרת כאן תנפיק גם בנסדק. ברמת העניין, לא ברמת המספרים שהם מגייסים, כי הם בטח נמצאים בתהליך, אבל רמת העניין שיש למשקיעים בפלטפורמה. תשמע, צריך איזה עניין של חינוך. צריך להסביר להם, לחנך אותם, להסביר מה היתרונות, וזה ייקח זמן, אתה יודע, כמו כל דבר. זה למעשה נותן שקיפות לשוק שלהם, שהוא שוק פרטי שאפשר להיחשף להשקעות פרטיות. בחירות, בחירות ואפשרות לגייס. תשמע, לגייס 100 מיליון דולר, כך למשל את הגרופי לבן הזה, זה לגייס 100 מיליון דולר, ולאפשר למשקיעים גם לסחור בזה. זה לא שאתה תקוע עם זה לעולמים. כן. אז מה צפוי מבחינתכם בצנרת? אתם רואים? מה שצפוי נשאר בצנרת. לא מבחינת תשואות, אבל מבחינת מגמה של חברות שהולכות להנפיק. אני אומר, באו כבר שתי חברות, אחת שהיא קרן... לא, דיברתי לא על סליחה, אני חדד, לא על הטייסאפ, אלא באופן כללי, על אמרת בכמה מילים על השותפויות, שיש עוד שותפויות בדרך, יש גם חברות בדרך. נכון, יש עשרות טיוטות של חברות חדשות שמתכנות להנפיק בחודשים הקרובים. זה גורם גם לנו, זה מצחיק, גם לנו וגם לרשות, לגייס כוחות עזר בשביל לסייע לבדוק את כל התשקיפים האלה, ונקווה שזה ימשיך ככה. טוב, אז קובי, קודם כל תודה רבה על הזמן שלך, ואנחנו נאחל שזו תהיה באמת שנה בריאותית, בראש ובראשונה נצא מהסיפור הזה, אבל שגם הבורסה תפרח מכל התהליכים העסקיים שהיא עוברת. אכן, מסכים איתך, דבר שני, שנהיה בריאים, ובית שהבורסה תהיה מוצלחת ותוססת גם בלי צרות של הקורונה. 100%, תודה רבה. תודה רבה, איתי.